ציור מספר 5, הפנורמה המרכזית של אור אחר הצהריים, לפני שקיעה בקיץ הצבע מוזהב. בחורף זווית השמש הנמוכה מקרבת את הטונים למשהו כמעט אחיד ושטוח. אני נעה במתח שבין איכות האור החורפי והקיצי. שניהם ציוריים בעיניי. הפורמט הוא ריבועי, והמבט פונה לכיוון צפון-מזרח. יום אחד הציור משך אותי פנימה אל הסטודיו, מעבר לדלת, ופונה לאותו כיוון. הדלת חוסמת את המבט, ועליה תלוי תיק הנוף שלי, והמגבת נשפכת מתוכו. החלטתי לזרום עם השינוי שעלה בי, ולתלות את התיק בלי הדלת ישר על הנוף. ללא מחשבה סוריאליסטית, אלא מתוך צורך. זה ציור נודד בהתהוותו, בשינויים שבו שנאספים לכדי הרמוניה שקיימת רק על הבד.